אז לא פלא שאנשים שהיו הלכו לדרכם, כלום לא מושלם. נהייתי קצת בודד בעולם, תלוי עצמו. ושוב פסטר, תחת הזמן, ותראיתי כל אחד אוהי, ועניין אחד לא סגור לה, אם אתה ישנו, למה לא בא אליי? כשכתבתי את השיר הזה, ניסיתי אחרי זה להקליט אותו, וזה היה נורא מוזר, כי חשבתי שזה לא מתאים לי פשוט. אמרתי, עזוב, אתה לא מתאים. ואז שמעתי את אברהם כאן שם שיר על... זוכר כל זה של... אני חושב שיונה וולך או משהו, נכון? שהוא יודע מה זה? שהוא מפורסם. אדם צובר... בדיוק זה. כל כך התפעלתי ממנו, אז התגשתי אותו לבוא לאולפן, אמרתי לו, אתה תשאיר את השיר. אמר, מה, אני לגמרי? אני אוסיף בית, ובסוף הגעתי לבית הזה. מסע כזה של שנים עבור ובצומת לא עובדים בשורה של יום תן כוחות לעבור יום מול כל שונאים הגדולים אז לא בין שופטים את הלב, צוחקים בבו. פרפת המולך מוסר בקרמל, כן יום מהיינו, ולא באת לך. אתם שרים ושופטת, תחת גם הזמן, ותראה אותי קורתך אלו. אני וגיל. לא סגור וגם אם הייתי בצד השני שלו,